יש סוג של הפי אנד. עכשיו, אם מדברים על כוחות על-טבעיים וכל מיני דברים על-חושים, כמו ההוא שהרים את הנכה שלא היה נכה בתוכנית שלה, עוד משהו קטן, מצאו את היורש אתמול סוף סוף. אנחנו לפני חודש, בתוכנית הראשונה שלנו, כמעט חודש, שידרנו את התחקיר שבו יצאו קוסמים, זוהמים נגד זה שהמסר שעובר בתוכנית של אורי גלר הוא שיש למועמדים סוג של כוחות על, טלפתיה, כושר ניבוי. הכל קסם, אמרו לנו כאן בתוכנית, כל קסם הוא מין אחיזת עיניים, ותו לא, אל תחפשו את הדברים העל-חושיים. חשוב שהמסר הזה יעבור, והנה דווקא אחד הקוסמים הרציונליים שישבו פה, התראיינו וקצת כעסו על מה שקורה בתוכנית של אורי גלר, מסתבר גילה יכולת די מרשימה לראיית העתיד. בואו תראו מה אמר לנו לפני חודש, יניב דויטש, זה היה חודש לפני גמר היורש, תראו. אני יודע מי הולך לזכות. בתוכנית הראשונה השתתפו לוסטיק וסטושארד, וסטושארד יזכה, הבחור הזה. זה היה כתוב באינטרנט לפני חודש. מישהו שידע את זה פרסם את זה. מה זה ידע? זה עוד לא צולם. זה דלף החוצה כנראה. דלף החוצה. אנחנו לא רומזים בשום פנים שהמשחק היה מכור, כן, סושארד הוא הזוכה, כדין, הרבה אס-אמסים, מגיע לו ברכות, בקיצור, אבל... ברכות. זה נראה די, כשקוסם אומר את זה, בכל זאת אנחנו מתפעלים. סוג של מתפעלים.